ברוכים הבאים לערוץ טוב, תודה שאתם איתנו, אתם מוזמנים לעקוב אחרינו באתר שלנו, בכל הרשתות, בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, בטוויטר וכמובן ביוטיוב. לא לשכוח גם להצטרף לקבוצת הוואטסאפ שלנו, נמצא איתי מוסי רז, תכף אנחנו נדבר איתו על השמאל ועל כל כך הרבה דברים, אבל קודם חסות קצרה. הקורס הדיגיטלי ריפוי תזונתי למחלות נפוצות עם הנטורופט אליהו שכטר. לרכישת הקורס לחצו כאן מתחת לנגן. מוסי, אמרת לי בהתחלה ששמאל זה ואהבת לרעך כמוך. נכון. אני רוצה לשאול אותך מה דעתך על מה שקרה הבוקר מתחת לבית של יריב לוין. שריפות של צמיגים, סירנות, 5:30 בבוקר, שכונה שלמה שמיררו לה את החיים. האם בעיניך זה ואהבת לרעך כמוך? קודם כל תראי, זה לא הפגנות של שמאל, זה הפגנות של מרכז. אני מספק כמה אנשי שמאל היו ביניהם, אבל ההפגנה, חופש הדיבור, זה דבר חשוב ביותר. אני לא אוהב שריפת צמיגים, אבל אני עמום מהיכולת של שר בממשלה, לדוגמה, ששותק אל מול זה ששורפים בתים על יושביהם, נכון שיושבים ברחו החוצה, זה להשוות, או כמו ראש הממשלה, שמשווה את הדבר הזה, את ההפגנה באיילון לשריפת בתים, אני חושב שזה דבר מדהים. אני הייתי מעדיף בכלל שלא יהיה צורך בהפגנות, שלא תהיה את החקיקה הגבוהה הזו. אולי השוואות עובדות ההפך? אולי כשהימין אומר איזה מילה על המחת, כולם מגנים מראש הממשלה לשר האוצר, לכולם, וכשקורה דבר כזה, כולם בשקט מהצד השני? את שואלת אותי להגיד מחת רוצח זה דבר נפסד, נבזה, אבל זה באמת אגב מפתיע אותי, כי לשרוף בית זה הרבה יותר גרוע, והייתי מצפה לשריפת בית לגינוי הרבה יותר גרוע מאשר לכללה על מחת, שלא הייתי מקלל אותו בחיים, בטח לא, בדברים שהם גם לא נכונים עובדתית. למה השמאל לא יוצא ומגנה כשנרצחים פה אנשים, כשזורקים אבנים באופן יומיומי, אבנים זה סלעים והם גם רוצחים לפעמים, כשיש ירי, כשיש בקבוקי תבערה, כשיש בקבוקי צבע, למה השמאל לא מגנה את זה? למה תמיד הימין צריך להתנצל, מוסי? הימין אף פעם לא מתנצל, אפילו כששורף בתים, אז הוא תוקף את האחר ששרף צמיג. אז הימין ממש זה הדבר, אם שמאל זה ואהבת לרעך כמוך, ימין זה לא מתנצלים, נדמה לי זה היה אפילו סיסמה פעם של מפלגת ימין כלשהי מופילה. שלא כל כך הצגע את הימין. אני מגנה כל אלימות, עם דגש על הכל, כל אלימות. אתה מגנה את מה שקרה הבוקר מול בית של יריב לוין? אני לא חושב שהייתה שם אלימות, אבל ככל שהייתה שם אלימות, אז אני מגנה אותה. סירנות וזמבורות ושריפת צמיגים, למרר שכונה שלמה. אני לא מגנה סירנה, לא מגנה סירנה ולא מגנה זמבורה, ולא מגנה שריפת צמיגים, אני מגנה שריפת בתים על יושביהם, את זה אני מגנה. אז לא, רגע, מוסי, אבל תראה מה אתה עושה, אתה לוקח את זה למקום אחר. אתה לא מגנה את האלימות שהייתה הבוקר. אמרתי לך, אני מגנה כל אלימות. ככל שהייתה הבוקר אלימות, אני לא שמעתי שהייתה אלימות, ואני אומר עוד פעם, שריפת צמיגים איננה אלימות, אני נגדה, בטח משיקולים סביבתיים, אני פעיל סביבה, אני נגד שריפת צמיגים, אני קורא למפגינים לא לעשות את זה, אבל אני לא מגנה את זה, ובוודאי זה לא אלימות. זמבובה וסירנה זה ודאי לא אלימות, לשרוף בתים זה אלימות, לזרוק אבנים על מפגיני שמאל זה אלימות, לראות בעין לילד בן 5 לזרוק אבנים על תושבי יהודה ושומרון באופן יומיומי, בקבוע בציר 60 בחווארה. מוסי רז, תודה רבה שהיית איתי. כן, תודה אדם. ותודה גם לכם הצופים שאתם איתנו בערוץ טוב, תמשיכו לעקוב אחרינו בכל הרשתות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.